היי לכולכם, ברוכים הבאים ליום מספר 11. היום אנחנו נעבוד על עמידת ראש, על שירשסנה. אחת התנוחות שאני הכי אוהבת לעשות, אני עושה אותה בדרך כלל יותר מפעם ביום. זו תנוחה שאני מאוד ממליצה, גם אם אתם ככה חוששים, כן לנסות להתחיל ולעבוד עליה. התנוחה הזו נותנת לנו המון, יש לה המון יתרונות, היא נותנת לנו איזון, יציבות, גם בתרגול, גם ביום-יום. היא מזרימה דם חדש למוח שלנו, מחדשת תאים, הרשימה מאוד ארוכה של היתרונות של התנוחה הזאת. מי שכן רגיל לעשות את התנוחה הזאת, אני ממליצה לו, וכן נדבק לקיר, אני ממליצה לו כן להתרחק קצת, אולי להתחיל לאט לאט עם יותר מרחק, ובסופו של דבר אולי, אני בהתחלה הייתי מרפדת ככה את הרצפה, עם פוף, עם קריות, עם סמיכות, עם הכל, כדי שכשאני אפול, לא יהיה לי את הפחד הזה של ליפול. אבל למה אני אומרת את זה? כי מי שכן עשה בעבר, או עושה באופן קבוע עמידת ראש ונמצא קרוב לקיר, מה שקורה זה שאנחנו בעצם זורקים את עצמנו לקיר, כי אנחנו יודעים שהוא שם. ואז מה שאנחנו מונעים מעצמנו, מהגוף שלנו, זה ההבנה מתי לעצור, מתי להגיע למקום הזה שאנחנו ישרים, כי אנחנו נסמכים על הקיר. אנחנו מאבדים פה את כל היכולת של שרירי הליבה לייצב אותנו למעלה. וקרוב לוודאי שיהיה לנו מאוד מאוד קשה, גם בעתיד, לא משנה כמה זמן אנחנו שוהים בתנוחה הזאת, יהיה לנו קשה להיפרד מהקיר. עכשיו, מי שמכם חושש לעשות את זה ומתרגל באופן קבוע עם קבוצה, עם מורה, הייתי מציעה לבקש מהמורה שתתמוך, במקום ללכת לקיר ישר עם המורה, ללכת למורה ולבקש תתמכי בי בעלייה, אוקיי? ואז יהיה לכם את הביטחון של הקיר, בלי הקיר בעצם. מי שנמצא בתחילת דרכו של עמידת ראש, אני רוצה שנפרק את זה קודם כל לגורמים, אוקיי? ורק אז אנחנו נתחיל עם העלייה הזאת למעלה. זה מסע מאוד מאוד ארוך. אני חושבת שמההתחלה שלי עד למקום שהרגשתי בנוח בלי הקיר עבר משהו כמו שנה, ועוד איזה כמה חודשים שנפרדתי מהקריות וכל הסיפור הזה, כשאני מתרגלת כל יום את זה. אז זה כברת דרך, אני רוצה שתיקחו את זה בחשבון. הרבה פעמים אנחנו דורשים מהגוף שלנו להגיע למקום שאנחנו רוצים שהוא יהיה בו, אבל הגוף שלנו לא נמצא שם, ואז יכולות להיות נפילות לא נעימות, פציעות. אז איפה שאתם נמצאים, שם אתם מתחילים. אז מי שטרם מתחיל או רק מתחיל, אני כן ממליצה לקחת את המזרון לקיר, על מנת שיהיה לכם את הנוחות, ושלא תיפלו אחורה, ושזה ימנע מכם כל תרגול עתידי. אז קודם כל אני אראה לכם את התנוחה עצמה, ואז אנחנו נפרק את זה לגורמים. עכשיו, צורת העלייה, אני אראה לכם את הצורה שאני ממליצה עליה, ואז אנחנו נדבר על עליות אחרות. אז מה שאנחנו רוצים בהתחלה, אנחנו רוצים לשלב את האצבעות שלנו ביחד בצורה כזאת. תשימו לב שהזרת, אם אנחנו לא נכניס אותה פנימה, אז כל המשקל יהיה על הזרת וזה יכאב לנו. אז רק את הזרת שנמצאת למטה, להכניס פנימה, אוקיי? שיהיה לנו מקום נוח להיות בו. אנחנו שמים את הידיים שלנו על המזרון. אנחנו לא רוצים שהידיים שלנו יהיו פתוחות מדי, כי מתי שכשנעלה הם ייפתחו אפילו יותר. אז להכניס את זה לזווית יחסית חדה. מפה אנחנו רוצים להביא את הברכיים שלנו לכיוון המרפקים כמה שניתן. אנחנו רוצים להניח את קודקוד הראש שלנו על המזרון, וכשאני אומרת קודקוד זה לא החלק הכי גבוה של המצח, זה החלק הכי גבוה של הראש, הוא בדרך כלל נמצא פה. אנחנו רוצים להניח אותו על המזרון, כמה שיותר קרוב לכפות הידיים. כפות הידיים שלנו נותנות לנו את המעצור הזה, כדי שלא ניפול אחורה. עכשיו, יש אנשים שאוהבים לפתוח ולהניח את הידיים ככה. אני אישית מחזיקה את הידיים ככה ומשאירה, וזה ממש נותן לי את היציבות כמו מעצור, אוקיי? פחות נוח לי ככה, אבל כל אחד איך שנוח לו, אני רוצה שתנסו ככה וככה, ואיך שנוח לכם אתם נשארים שם. אז אנחנו שמים את הראש שלנו, את הקודקוד, על המזרון. אנחנו מוצאים את המקום שאנחנו בנוח איתו. אנחנו נועצים את הבעונות שלנו פנימה, ואם הברכיים שלנו פחות או יותר בקו של המרפקים, אז כשנעלה למעלה אנחנו כבר נהיה
בפוזיציה שאנחנו רוצים להיות בה. פה אנחנו רוצים לקחת את המשקל שלנו קדימה, לעלות רגל אחת ולנסות לתת דחיפה. אתם רואים, גם לי לוקח כמה פעמים לפעמים, ולתת דחיפה ולהישאר פה. מי שנמצא במקום שהוא יציב וטוב לו, לנסות לאט לאט ליישר את הרגליים, עד שאתם מוצאים את המקום בנוח הזה. אנחנו מנסים להרחיק את הכתפיים, האוזניים, מחפשים את הישר. הרגליים שלנו נכנסים לפלוינט, זה בין פוינט לפלקס, ואנחנו מנסים לשהות. הגוף שלנו אולי קצת התחיל לזוז, ואתם שוהים פה כמה שנוח לכם. מפה כשאנחנו יורדים, אנחנו רוצים לרדת בשליטה. אנחנו נרד לאט לאט, רגל רגל, ברכות, ונעלה מעלה. עכשיו, זה אומנם נראה פשוט, אבל פשוט זה לא. לגבי העליות שונות. העליות שונות, שוב אני ממליצה, כן מי שבהתחלה לקחת את זה לקיר, יש אנשים שאוהבים לעלות רגל ואז רגל שתי הרגליים ישרות. אתם יכולים בכיף להמשיך לנסות, תראו איך זה טוב לכם, איך זה נכון לכם. מי שכן נמצא בקיר ובועט לקיר ומצליח לשהות, אני כן רוצה להמליץ לכם, ברגע שהגעתם לקיר, תרדו חזרה למטה, אל תשהו. תמשיכו לבעוט עד שתגיעו למקום שלא נגעתם בקיר. כשלא הגעתם בקיר, שם אתם שוהים. כי מה שאנחנו רוצים לעשות זה לבטל את הקיר. אמנם הקיר נמצא שם בשביל הביטחון האישי שלנו, אבל אנחנו לא נסמכים על הקיר. זאת אומרת, הגענו על הקיר, אנחנו יורדים. אנחנו עכשיו מנסים עוד פעם לבעוט למעלה, לראות אם אנחנו מצליחים לעצור מבלי לגעת בקיר, אוקיי? הסיבה שאני ממליצה לעשות עקב לאגן ולשהות קודם, זה כיוון שזה חצי דרך, אוקיי? ואם אנחנו נמצאים במקום של יציבות בחצי דרך הזה, בחצי הדרך, אז אנחנו אז יכולים לאט לאט בשליטה לעלות את הרגליים ישר. כשאני אומרת עליו שזה כברת דרך לעבוד על התנוחה הזאת, אז זו הדרך. אנחנו רוצים ממש לפרק אותה לגורמים. אז זה החצי דרך של התנוחה של עמידת הידיים. ברגע שהרגשנו שם ישר, שם אנחנו מעלים. עכשיו יש את הנקודה הזאת שברגע שאנחנו ממש ממש ישרים, אנחנו מרגישים שאנחנו הולכים ליפול. וזה מה שאני רואה את זה אצלי, אצל כל המתרגלים. אבל כל המתרגלים, אני הולך ליפול. אתם לא הולכים ליפול, אתם פשוט שמה צריכים לעבוד עם שרירי הליבה, עם הידיים, עם המשחק של הידיים. תשימו לב שהמשקל שלנו לא כולו על הראש. זה משהו כמו 80% על הידיים, 20% על הראש. הראש רק נמצא שם כמייצב. אבל ברגע שהגענו, שאנחנו נשארים, זה מרגיש ממש בלי מאמץ. ובגלל זה אתם מרגישים שאתם הולכים ליפול. במקום הזה, כן לחפש את שרירי הליבה, להיות אסופים. הרגליים שלנו נמצאות בפלוינט. הפלוינט זה, יש לנו פלקס ויש לנו פוינט, זה איפשהו פה, בין פוינט לפלקס. הפוינט עוזר לנו לייצב, עוזר לנו להיות אסופים, והפלקס עוזר לנו להיות יותר ביציבות. אז השילוב של שניהם הוא מעולה, במיוחד בתנוחות הפוכות. עכשיו, מי שלא רוצה בכלל לדחוף עדיין למעלה, יכול להישאר במקום של הראש שלנו למטה. אנחנו לאט לאט מכניסים את הברכיים פנימה, והעבודה שלנו תהיה פה. ליישר, לקחת משקל ולנסות את זה. אוקיי? עם הזמן אפשר לנסות לעלות אחד, לעלות שני, ולהמשיך לעשות את זה. עם הזמן, אם אנחנו מרגישים בנוח לנסות, לדחוף, לעלות בצורה כזאת, עד שאנחנו מעלים לאט לאט את שני הרגליים שלנו למעלה. אז זה השרשאסנה שלנו, העמידת הידיים. אני אתן לכם, לאנשים שקצת יותר מתקדמים, למתרגלים שמתרגמים כבר הרבה זמן, ומחפשים לקחת את זה ככה ל-next level, הייתי ממליצה, ואני חושבת שזה עוזר עם המון תנוחות איזון, עם עמידות ידיים אפילו עם פינצ'ה. זה ברגע שאנחנו נמצאים שם ויציבים, אחרי ששהינו,
עכשיו, אני עושה את התנוחה הזאת, כשאני עושה אותה, אני עושה אותה כמה פעמים. בדרך כלל, בפעם הראשונה אני עומדת ושוהה 2, 3, 4 דקות, כמה שאני יכולה, יורדת, ואז אני עולה עוד פעם, ואני ככה פותחת את הרגליים, אני משחקת. זה עוזר לי עם ההבנה של האיזון. איפה הגוף שלי נמצא במרחב? גם כשאני רק ישרה, ההבנה של איפה הגוף שלי נמצא במרחב, זה הקושי של לשהות בתנוחה. אין לנו מושג איפה אנחנו נמצאים כשהאגן שלנו נמצא למעלה, אוקיי? כשהראש שלנו נמצא למטה יותר נכון. אז אני אראה לכם דוגמה קטנה של מה שזה אומר. אז אנחנו נכנסים לתנוחה, עלינו 1, עלינו 2, התייצבנו לנו פה, אנחנו פה מיישרים את הרגליים. ומפה אפשר להתחיל לשחק. אנחנו יכולים לאט לאט לפתוח את הרגליים לצדדים, לקחת את האגן קצת אחורה, פה אתם מתנסים להבין מה זה אומר. רגליים אחורה, והרגליים שלנו נכנסות פה בפוינט. אנחנו משחקים פה עם המשקל. אם אנחנו מצליחים אפילו לסגור פה את הרגליים, לנסות לשהות פה ב-90 מעלות, ומכאן זה די קשה לנסות לעלות בשליטה מעלה. שימו לב על האגן, הוא נכנס כשצריך להתיישר והוא יוצא כשהרגליים קדימה. אפשר לעשות את זה בכמה דרכים. אפשר לנסות לעשות לנו שפגאט באוויר. הכל לאט לאט, אל תמהרו, אל תנסו להביא את הגוף מהר למקום שאתם רוצים. השליטה קורית כשאנחנו מנסים לעשות את הכל לאט. אז זה הוורסיות, אני מקווה שהצלחתי ככה לתת מענה להכל. אז אם אני רוצה לסכם את זה רגע, מי שמרגיש בנוח עם עמידת הראש ונמצא מול הקיר, שינסה להתחיל לעשות פעולות להתרחק מהקיר. אם עדיין אתם רוצים להישאר, תעבדו עם שרירי הליבה. זאת אומרת שהגעתם לקיר, תרדו ותנסו לעלות שוב עד שלא תשתמשו בקיר. אוקיי? אם אתם בהתחלה של התנוחה, תיקחו את המזרון לקיר, תפרקו את התנוחה, תתחילו לאט לאט. קודם כל תכירו לראש שלכם מה זה אומר להיות על הראש, רק להניח את הראש במנח הנכון, אוקיי? להעלות את האגן, אולי לצעוד קצת פנימה, ולאט לאט להגיע למנח הנכון. רק עוד איזה סייד נוט קטן. הרבה פעמים אנחנו נהיה פה, לא נצליח להתקדם מפה, זה בסדר. לנסות לשחק עם המשקל, אוקיי? לראות מה זה אומר. עכשיו, מי שלוקח את המשקל יותר מדי מפה וגם נופל, תשימו לב, הגב שלי עגול ועמוס, אם אני ארצה לעלות, אני אעלה ואני אתהפך אחורה, אוקיי? אז תיקחו כמה צעדים אחורה, אוקיי? עם הגוף שלנו. בגלל זה אני אומרת שאם הברכיים שלנו נמצאות בקו של האגן שלנו, ברגע שאנחנו נעלה את האגן, זו הפוזיציה שלנו, ואנחנו לא נצטרך אפילו לצעוד יותר פנימה. אני חושבת שדי כיסיתי את הכל. אם לא, אני אשמח, תשאלו שאלות, תשתפו מהחוויה שלכם ותעדכנו. זהו, שיהיה לכם אחלה יום.